או שלום חבר'ה. אני לג'יט ממליץ על הספר הזה, קוראים לו מה אם. זה העסיק אותי לכזה 10 שעות, שזה יחסית הרבה בשבילי, אז באמת תקנו אותו. ויסוס! השיער שלי פשוט מתנגד להיות סטרייט. כאילו, אתם פשוט מסתכלים על השיער שלי עכשיו ואומרים, וואו, זה ממש ממש גיי. כי זה באמת ממש ממש גיי. הסתכלו על זה, סופר דופר גיי. לא, לא, אני חייב לטפל בזה. אני מניח שזה מתאים, כי זה שיער גיי על בחור גיי, אז... זה פשוט יוצר מעגל אחד ענקי של גייז. גם עכשיו זה לא כזה 100% סטרייט, אבל זה גם לא 100% גיי כמו שהיה מקודם, למרות שזה גם לא כל כך סטרייט. אני לא סובל את הטלטל המזדהן הזה, ממש לא אוהב את זה, אבל הכל עדיף על הלוק האימו הזה שהיה לי מקודם. לפני שהסרטון מתחיל, היו הרבה ספקולציות בסרטון האחרון שאמרתי שהמצלמה שלי בתיקון בסרטון הקודם, כדי להוציא את הסרטון כמה שיותר מהר. אז היא עדיין בתיקון, ואנחנו צריכים להסתפק בלוגיטק שיש לי, כאיכות 480, אבל 480 הכי טוב שאפשר למצוא. אני לא מבין איך זה הגיוני בשום צורה, אבל אתם תאהבו אותי, ואתם תסתדרו עם מה שאני אומר. שלום לכולם, כאן גיא, ולאחרונה אני רואה שיש המון שבם. בין אם זה שלשום ביקשתי מכם של סנקס, או שבוע שעבר אני ביקשתי מכם של טייטן, שאני לא מבין איך זה שבם, ואני בכלל לא מבין את הראש שלו, אני לא יודע. אני אוהב לחלק את שלושת השבמים העיקריים, לטוב, לרע ולמכוער. יש את פלג, שהוא הטוב, שאשכרה כיף לצפות בו. יש את הרע, שזה מאור, שאני לא יכול לראות סרטון שלו בלי לחשוב על שערות ארבע. מאור, פליז תתגלח, באמת, אני מרחם על מורן. למה אתה עושה לזה? תתגלח בבקשה. כל המין האנושי מבקש ממך, תתגלח. ויש את ספייסי קראפ, שזה המכוער. לא, אני חייב לתת קרדיט לספייסי, כי האינטרו שלו זה הדבר הכי מצחיק שראיתי כל השנה, אז well done, ספייסי. אז חשבתי לעלות על הגל, כי וואו. ולהציג לכם את הסדרה שלי, שלשול ביקשתי מכם. אתם כאילו נכנסים לסרטון של גיא אסלנוב, ואתם אומרים, וואו, הכותרת לא נראית לי הגיונית. או שאתם אומרים, וואו, גיא אסלנוב מעתיק תוכן? ממתי? גיא אסלנוב מעתיק תוכן, מה זה האבסורד הזה? אז השאלה הראשונה של הסדרה הזאת היא איך אתם הייתם מנצחים את אובמה. קחו בחשבון, זה לא God of War שאתם מלחמים כמו אפס מול זאוס, או לא Devil May Cry שאתם מלחמים במלך השדים, זה פאקינג אובמה, אוקיי? כאן זה יריב ששווה לעשות אסטרטגיה בשבילו. הנה הדברים הכי טובים שאתם רשמתם. לך תמות גיא, אף אחד לא אוהב את הרעיונות שלך, אתה כישלון עלוב של בן אדם ואתה הבטחת מלא זמן להוציא סיור בביקיני בוטום 3 ואתה אידיוט גמור. מילה אחת חסר חיים. כעודי המקום ז... בא לי אד רוויניו, זה באמת כל כך נורא. דבר איתי שתעלה סרטון כלשהו. סבבה? אני מחכה לאנימציה שלי. תעשה לי אנימציה איתה, אני רציני, אני אשרלל את אמא שלך. זייק פשוט שלח תמונה של בובה של מיקמק. אני לא בטוח למה העולם הזה קיבל כל כך הרבה לייקים. יש כאן משהו שאני מפספס, אני באמת מנסה להבין. אני אתן לך רמז, איש לבן עשיר מעיף איש שחור מהבית שלו. כן, אתה יודע, אני אשכרה לא חשבתי על זה, וואו, רגע. אני אשכרה לא חשבתי, what the fuck, למה לא חשבתי על זה? אני כל כך מוכזב מעצמי, יו. אני הקרוסיידר הכי גדול של גזענות, איך אני לא חשבתי על זה? דונלד טראמפ רשם, אני אבנה חומה. הייתי הורג אותו בפורטנייט, אחרי השפלה כזאת הוא היה פורש בעצמו. אני מניח שיש לך סוג של נקודה, כאילו, אני לא הייתי מראה את פרצופי בציבור אם הייתי מת בפורטנייט, כן. זה צריך להיות די אפס כדי למות בפורטנייט, אפס ובטול. כנראה שלא תומך במישהי שלפני הבחירות מחקה 30,000 אימיילים. בואו לא נערב פוליטיקה כאן, סבבה, זה שזה ברק אובמה לא אומר שאנחנו יכולים לערב פוליטיקה ביבי. מישהו פשוט שלח תמונה של החור תחת של הכלב שלו, ובעוד שאני מאוד אוהב חורי תחת של כלבים, אני אבקש לא לעשות זה כאן. אם אתה רוצה, hit me up in the DMs later, ואני בכיף שלח את תמונה של החור תחת של הכלבה שלי. עזרה מחבר. אני באמת לא אוהב יותר את המים הזה של הג'וני ג'וני יס פאפה. זה היה מצחיק ממש בהתחלה, כמו המים הזה של האוורד החיזר, אבל... לא, פשוט די, זה כבר overused לנקודה שזה כואב. לעשות עליו בוי. פשוט בא לאובמה, היי אובמה! בוי! אני לא מאמין! הובסתי! What the fuck? כי אי אפשר כך להתחרות עם בוי, אתה די מוציא את עצמך מהוויכוח ברגע שאתה עושה על מישהו בוי. בעזרת יגאל עמיר. אני לא חושב שאתה על הראש ממשלה הנכון חביבי, סבבה? אנחנו מדברים על אובמה. הנה היחיד שענה נכון, לא צריך לנצח את אובמה. כל הכבוד מכל האנשים שהגיבו, אתה היחיד שצדק. קח את זה, זה השלט למזגן שלי. אני נותן אותו לך. יש לי 25 מעלות בחדר, what the fuck? לא,
לא חם לי כל כך. זה לא משנה כי... בואו נעיף את זה, סבבה. זה היה נורא, זה ממש נורא. אובמה is gone, מנהיגה. מפסיקים להיות לא מצחיק. באמת אחי, בהכי רציני אתה כבר לא מצחיק, תמצא משהו אחר חוץ מלצחוק על אחרים. אני שאלתי איך לנצח את אובמה, מה אתה רוצה אחי? זה באמת פוגע בי. עושה עליו דאב. היי יו אובמה, היי וואטסאפ מנהיגה. לא שקר, זאת יכולה להיות דרך די טובה לנצח את אובמה. לשמוק מחוקם. בן זונה. מה אתה פאקינג מעונן אחי? מה הקטע? טוב, זה היה אמור להיות הריביל של שמוק מחוקם, אבל... זה לא עומד לקרות. כמה קונבנציונלי, גייס לאלוף זה שמוק מחוקם. אומר לו שלהיות נשיא זה טריפל גיי. כן, אני יכול לדמיין שזה יעבוד, באמת. כאילו, אתה בא לאובמה ואומר לו, אחי, להיות נשיא זה גיי. והוא פשוט נמס, כי אתה לא יכול להיות גם שחור וגם גיי. זה כאילו, זה סוג של יוצר אפקט לופ כזה. זה שובר את כל האין יאנג, זה לא יכול להיות. קיצור, זה היה הכל היום חברים, תגידו לי מה אתם חושבים על הסרטון הזה בתגובות. לפרק הבא אני אשמח שתגידו לי בתגובות, אם זה היה הפורים האחרון שלכם, למה אתם הייתם מתחפשים? לפני שהסרטון מסתיים אני רק חייב להעביר מסר ממש חשוב. האם אי פעם רציתם לראות את נמרוד מטופ גיק אומר שלום חבר'ה, וישר אחר כך אומר את המילה לול? כי אני ועוד המון אנשים מאוד מאוד רוצים, ואני מוכן לשלם סכום לא קטן של כסף בשביל לראות אותו עושה את זה. אבל... טופ גיק. אז פתחתי עצומה שאם נגיע ל-1,000 חתימות, נמרוד ייאלץ להגיד שלום חבר'ה ולאחר מכן להגיד לול. או לפחות כאילו, אתם יודעים, אנחנו חושבים שהוא יצטרך. הוא לא יעשה את זה, בואו נהיה אמיתיים. אני אשמח אם תלכו לחתום, זה לגרייטר קוז. יש לי תמונה בראש של איך זה ייראה, אז אני אעשה כזה קוספליי קטן. לא קוספליי, אני לא עומד להתחפש לשום דבר, פשוט תראו. זה אמור לראות ככה. שלום חבר'ה! לול, אני יכול לראות אותו עושה את זה בעיניים שלי, באמת, נמרוד. פליז תעשה את זה אם נגיע לחתימות, סבבה? פליז תעשה את זה, אני מתחנן. נקווה שזה יעבוד. תודה שצפיתם, אני הייתי גאס, תנוב, תעשו לייק, סבבה, כל דבר אחר. ואל תשכחו לעשות בוי על השונאים.